אוקיי, אז אנחנו מאמינים שדיסני צריכים להתמקד ביצירה של סרטים חדשים על פני רימייקים קלאסיים. אנחנו חושבים שדיסני לא סתם צריכים להתמקד ביצירה של סרטים חדשים, אנחנו חושבים שהם צריכים להיות סרטים דוקומנטריים על השואה, אנחנו חושבים שוולט דיסני היה אנטישמי. לא שמעו את זה, חבל. אבל לא, זה היה בצחוק, תכלס, אנחנו נסביר לכם, זה היה בצחוק, אנחנו נעשה סרטים חדשים רגילים של ילדים שהם לא על השואה, וכולם סכמים, אבל בסדר. אני אסביר לכם בקייט שלי, א', למה אנחנו חושבים שהתמקדות ברימייקים היא mutually exclusive ליצירה חדשנית, אנחנו נסביר לכם בנקודה השנייה, למה אנחנו חושבים שיש לדיסני מחויבות לפתח אומנות חדשה, וג', למה מה האימפקטים הטובים של פיתוח אומנות חדשה, זה בגדול. בואו נתחיל. אז למה אנחנו חושבים שזה מיוט של אקסקלוסיב לפתח סרטים, ההתמקדות ברימייקים היא מיוט של אקסקלוסיב לפיתוח רעיונות חדשים וסיפורים חדשים והתמקדות בהם? אז אנחנו טוענים שא', פשוט מעניין של משאבים, ופה אנחנו לא מדברים רק על כסף, כי אנחנו מאמינים שלדיסני יש מן הסתם המון כסף, הם יכולים להתמקד בהמוני סרטים, אבל אנחנו מאמינים שהם בסופו של דבר יש להם, הם לוקחים את המפיקים הכי טובים שלהם, את האנימטורים הכי טובים שלהם, והם אנשים שמשקיעים עכשיו 3 שנים או 4 שנים ביצירת רימייק לסרט שכבר ראינו, ביצירת סיפור שכבר שמענו. אתם חושבים שלא צריך לעשות רימייקים בכלל, שצריך לעשות הרבה פחות רימייקים? אין לנו בעיה שלא יעשו רימייקים בכלל, אנחנו חושבים שאין להם הרבה ערך ולכן אין לנו בעיה שהם ייעלמו לחלוטין, אנחנו חושבים שאם כבר יעשו אותם אז אנחנו מעדיפים שזה לא יהיה 2 בשנה או 1 כל שנה, אלא שזה יהיה 1 בעשור פר כאילו כזה איזה outrage ענק של המעריצים או משהו כזה, אם זה יקרה אנחנו לא מאמינים שזה יקרה. למה אנחנו טוענים שזה מיוט של אקלוסיב? אז התחלתי לדבר על משאבים. אז אנחנו חושבים שמה שקורה היום זה שאנשים הכי טובים שעובדים בדיסני, האנימטורים האלה שיושבים עכשיו וממציאים את הדברים הכי חדשניים בשוק, משקיעים 3 או 4 שנים בסרטים האלה. אנחנו חושבים שאנחנו גם בית מתחרים על פריים טיים בסופו של דבר, אנחנו מתחרים על זמני שיא בקולנוע. אם אנחנו יודעים שקיץ זה הזמן למשוך את הכי הרבה קהל, את הכי הרבה ילדים, אם אנחנו יודעים שיש שם תקופות מסוימות שבהן צריך להוציא סרט טוב כדי שהוא יהיה מועמד לפרסים מסוימים וכו', אז זה הזמן שהסרטים האלה מתחרים עליו ואי אפשר להוציא שם כמות בלתי נגמרת של סרטים. אנחנו אומרים שג' אנחנו גם מתחרים פשוט על זמן קהל. הרי בסופו של דבר כמות המשאבים שלי כצופה ללכת לקולנוע בחודש היא לא כמות בלתי מוגבלת. אני לא יכול ללכת להמוני סרטים, אין לי זמן, אין לי כסף, אין לי רצון גם הרבה פעמים כמה אפשר לראות דיסני, סליחה דנה, וכולי, ולכן אנחנו טוענים שגם זה בעייתי. אנחנו טוענים שהרבה מאוד מעריצים יתחרו הרבה פעמים ללכת דווקא לרימייקים, כי זה בסופו של דבר איזשהו קהל שבוי, כי אנחנו נשענים על נוסטלגיה, כי אנחנו נשענים על משהו שנוח לי ושאני כבר מכיר, כי אני לא תמיד פתוח לרעיונות חדשים, כי אני לא תמיד, בטוח מה אני הולך לראות ואיפה זה, והרבה יותר קל לי לראות משהו שאני כבר אוהב, אבל הערכים הנורמטיביים של זה והאימפקטים של זה הם הרבה יותר קטנים. כדי שנבין אותם, בואו נעבור לנקודה הבאה. אז אנחנו טוענים ב... מה לעשות מהם קודם? לא משנה. א', בואו נדבר על למה יש דיסני מחויבות לפתח אומנות חדשה, ואחרי זה נדבר על האימפקטים, כאילו מירי יכולה לעשות את האימפקטים. אז מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים שבסופו של דבר, אנחנו טוענים שדיסני הם סוג של מונופול. הם חברה ענקית שיש לה כוח ענק, שיש לה המון כסף, שהיא מכתיבה נורמות בחברה. היא חברה שהיא מייצרת, היא מגדירה את האומנות שאנחנו צורכים, ואת האומנות התקופתית שמגדירה את התקופה שלנו. אנחנו טוענים שזה בעייתי בכמה רבדים. אנחנו טוענים שזה בעייתי כיום, כי מה שקורה זה שדיסני מכתיבה בסופו של דבר את איך שהשוק נראה. כי מה שקורה זה שאנחנו רואים לא רק רימייקים למלך האריות וכולי, אנחנו רואים שהולך לצאת עכשיו מטריקס 4, אנחנו רואים את הטרנד הזה של הסיקוולים שממשיך והולך, את הסיקוולים שממשיך והולך, כי חברות אחרות רואות שאפשר לעשות על זה כסף, כי חברות אחרות רואות שאנשים פריירים והלכו לראות את אותו השיט עוד פעם ועוד פעם, אנשים הלכו לראות את מטריקס 4, גם הוא יהיה גרוע וגם כבר אין מה לספר, ולכן שימו שפשוט הערך של האומנות שאנחנו צורכים בשוק היא הולכת ויורדת עם הזמן, והכל בגלל שדיסני מכתיבה את הערך הזה. הכל בגלל שבסופו של דבר השוק בנוי על תחרות, ובסופו של דבר אני רוצה להתחרות ראש בראש באותו הסרט. אני רוצה להוציא גם רימייק כדי שהצופה הפטי הזה שרוצה להיות רימייקים באותו חודש יבחר ברימייק שלי ולא ברימייק שלו. זה משהו שאנחנו רוצים א' למנוע. ב' אנחנו אומרים שברמת הכוח שיש לדיסני גם
מכתיבה הלך רוח תקופתי. מה זה אומר? זה אומר שבסופו של דבר, עוד 10 שנים, עוד 20 שנה, כשאנשים ילכו ללימודי קולנוע, כשאנשים ילכו ללימודי אומנות, מה שהם ילמדו זה חלק מהדברים, מה דיסני עשו. כמו שהיום אנחנו לומדים מה צ'ייקובסקי עשה, כמו שאנחנו לומדים היום, איך הסרטים בשנות ה-20 יראו וכו'. אנחנו טוענים שזה גם בעייתי, כי במקום לפרוץ גבולות, במקום לייצר נרטיבים חדשים, במקום לייצר אומנות חדשה, כל מה שאנחנו עושים זה פשוט משחזרים את הדברים, ולכן יש לנו פחות. יש לנו פחות שיטות צילום חדשות, יש לנו פחות כאילו סגנונות שונות של, אני לא יודע מה הם לומדים בקולנוע, אבל כאילו שיטות שונות של צילום, שיטות שונות של משחק, נרטיבים שונים, צבעים שונים, בגדים שונים וכל אותם הדברים. מרים, הלך לי הזמן. ולכן... ולכן מה שאנחנו חושבים שגם כמחויבות פר תקופה, כמחויבות לאומנות עצמה, דיסני צריכה לחדש כדי שאנשים בעוד 20 שנה יוכלו ללמוד מזה ולגדול מזה, בדיוק כמו שאנחנו לומדים וגדלים מאותו צ'ייקובסקי או מאותו דוסטייבסקי ושאר 20 הרוסים, ולא להישאר באותו המקום לפני הקייס השני. כן, מוני. למה אין ולו מבקר אחד שטוען שמואנה יותר טוב ממלך האריות או אלאדין? אני גם לא חושבת שמואנה זה סרט טוב, אני חושבת שדיסני יכולים לעשות הרבה יותר טוב ממואנה, אני לא חושבת שמואנה הוא זה שמכתיב את הלך התקופה, אבל אתם יודעים מה, אני חושבת שאפילו במואנה יש מסרים חדשים שהם מסרים הרבה, שהם מסרים שהם שונים ממלך האריות, וזה מסרים שהם מסרים טובים אילו רק כי הם שונים, כמו המסר שעכשיו אילון, שהרשע האולטימטיבי בעולם שלה הוא לא איזה נבל, אלא מישהי שרק מחפש את האהבה ולא מבינים אותה, הוא מחפש את אלו הייתה הזאת, הפרחים, אני כאילו, אני סליחה מהסרט, אני זוכרת שיש מסר שונה, אבל מואנה זה ממש לא חייב להיות ככה. בואו, למה אנחנו טוענים בנקודה השנייה שפיתוח אמנות חדשה היא גם פשוט טובה? אנחנו טוענים שא', אנחנו רוצים להכניס הרבה יותר מיעוטים לתוך אותם הקווים, ואנחנו טוענים שיש לנו א', מחויבות כלפי קהל הצופים שלנו לעשות את זה, כלומר, הייתה לנו גלובליזציה, קהל הצופים שלנו גדל, יש לנו עכשיו צופים בכל העולם, אנשים, ילדים שמעריצים את דיסני מכל קצוות התבל, והרבה יותר קל להכניס דמויות כאלה שהן רלוונטיות כשאתה שם סיפור חדש, כשהמיקום שונה, כשקו העלילה הוא קו עלילה שונה, כשאין לוחמה פיזית, נגיד, יותר קל לך להכניס מישהי שהיא בעלת מוגבלויות, כשהבקסטורי הוא לא בקסטורי שאתה צריך להיצמד אליו. ואנחנו רוצים להקים נרטיבים לבעיות של ילדים כיום, כלומר, בעיות של טכנולוגיה, בעיות של חרמים, טלפונים, אינטרנט, כל אותם דברים שאנחנו לא יכולים בשום פנים ואופן לראות בתוך רימייקים. אנחנו שמחים מאוד לתמוך.